Culture Basel. My name is Yechezkel Nafshi. I'm an author. I was born and I'm living still in Petah Tikva, Israel. And I'm going to read to you from my book, Self-Portrait. היה עליי להתגורר בבית החולים למשך עת ארוכה, למשך פרק זמן של שנה וחצי מחיי. היה לי קשה כל כך וחשתי בכאב הנואש ובעצבות הכבירה, זו שיש בה כדי למחות כל שבריר של רצון לחיים. הייתי לבדי מרבית הזמן. זולת אחדים ובהם שכני לחדר, ילד קטן ושמו שי, איש לא היה נוכח שם לצידי. הייתי קרוב לסיפו של המוות, ובלבי פנימה ידעתי שגורלי נחרץ, שימות. בעומדי במקומו, סמוך למפתנו של המוות, בשעות החשוכות ביותר, ביקשתי לשים קץ לחיי. כמעט שעשיתי זאת. לבסוף הרחקתי מדור, עליתי על ספינת נוסעים וראיתי ביפי העולם, נגעתי בתפארתו. בהיותי שם, בפוסעי במקומות הללו, נדמה היה לי לרגעים שהדבר מתרחש לאדם אחר, אדם שהוא איננו אני. טסתי ברום רקיה, חלפתי על פני ענני נוצה שנשקפו מבעד החלון. חלפתי ממקום אחד למשנהו בדומה לקיים והאות המצרי. לאן שלא פניתי במסעותיי, לאן שלא נשאו נרגליי, לא ניתן היה לי להימלט מן הדברים הקשים שמהם ביקשתי לנוס ולברוח, להינצל. משך עת מסוימת נוהג הייתי להלך לבדי בין עצי שדות שכטר הסבוכים, שדות ילדותי. עתמה עבדתי כפועל שכיר בקיבוץ, במטעים הרחבים ועל מתקני המתכת. אורי הפך קלוי ושחום מן השמש שהייתה מכה ללא רחם. ושפתיי נסדקו מחמת החום הכופך. זיכרון זה מעלה על דעתי את מראה שדות השלף הזהובים והסלעים המצולקים. רגעים שבהם הייתי מבחין בעופות הבר הנודדים למול מרחבי הפר והפאר אשר בטבע שהיה פרוס למולי. לזמן מה, עבודות האדמה העניקו לי שלווה גדולה וביטחון. שמחה. בעת ההיא די היה לי בזאת. שם, לראשונה בחיי, נשקתי לנערה אחת בשם עדי, ואת ההתרגשות שחשתי, ההתרגשות שאחזה בלבבי, אין במילים לתאר. עבדתי כפועל בניין לצד בעלה של דודתי, וגופי התחזק והפך חסון. בעיניי, היה הוא איש טוב לב מטבעו, רך עיניים ונעים הליכות. הוא היה לי למורה דרך במובנים רבים, וידידי היחידי בעולם. הוא לימדני רבות על אודות הנחת והסיפוק שיש בעבודות הכפיים. הוא לימדני שזעתו של הפועל היא במידת מה נותנת התוקף לסחרו ומעידה על סביעות הרצון שעליו לחוש. בתום יום העבודה נהוגים היינו לסור למקום עבודתו של אחיו הגדול. שמו היה יוסי. בראשית שנות ה-90 בנו נרצח בשוגג בהיותו חייל והוא בן 19 שנים בלבד. וכשראיתיו לראשונה את יוסי, ראיתי אדם שחייו קבור והוא מתהלך על הארץ כצל, כבבוע של אדם. אינני חושב שהבין אותי אז את מהות הדברים, אלא אך לאחר זמן רב. בעבר, בזמנים הרחוקים האלה, ההם שעליהם אני מספר פה, ניסיתי לרשום על אודות כך, על אודות פגישתי עמו ועל הרושם שנותר בי. כתבתי את שלושת המילים הללו, אדם שחייו קבוע. לאחר מכן חדלתי. לא יכול הייתי להמשיך. הצער והכאב אשר עפפו את הווייתי היו גדולים מכל דבר אחר אשר ראיתי בימי חיי עד לעת ההיא. מעולם לא ראיתי אבל שכזה הניבט מעיניו של אדם אחד. גם על כך עוד אשוב ואספר. אהבתי ונזנחתי. נערה אחת, אשר ליבי יצא לעומתה, אמרה לי כי אינה רוצה בקרבתי עוד. אמרה כי היא מעדיפה לשוב לאדם היחיד בעולם, אשר מעניק לה אושר. אף אני הייתי נער אז,
נער שליבו לוקה באהבה מסמת, כזו אשר מחוללת פרעות בנפש והיא אופפת את כולו. ליבי דאב על אשר אמרה לי אז, והייתי הוגה בחרישית בשעות הלילה ארוכות על מיטתי, כשהידיים מסוכלות מאחורי ראשי ועיניים נישאות לחשיכה, נעוצות בתקרת החדר. הייתי הוגה בה בחום וברגשת הלב. לא העליתי על דעתי אז שזכרה ילווני עוד שנים ארוכות. שמו של הנער השני, כמדומה לי, היה גילי. לפחות כך נהגו לכנותו. משך זמן רב רכשתי לו רע. בליבי ביקשתי לו מוות ביסורים קשים על שגזל מידי את הגילוי היחידי, האמיתי, לקיומו של יופי ושלמות בעולם הזה. בסופו של דבר נפקחו עיניי. ובאמת, היה זה לפני זמן רב. ביקשתי להינשא פעם אחת. הייתי קרוב לכך. פעם, בעת מעשה האהבה, הרגשתי שאני נוגע בליבם של החיים. חשתי ממש שאני נוגע במהותם. אותה הנערה אשר שכבה לצידי בתפארת הזו הייתה למושא אהבתי הכמוסה והנשגבת משך שנים ארוכות. אף זה התרחש באישון לילה. ואני אז נער צעיר, כשהיא מתגנבת לחדרי בהכנעה ובמסירות, במתיקות ויופי ובאהבה גדולה, בעוד לחיה הסמוקות ועיניה השיקרות היו מביטות לעברי כרדופות שנים. היא החלה בלימודי הרפואה בהונגריה, והייתה שוהה שם משך 4 שנים תמימות. יום אחד, ואני אז יגיע ועייף מנדודיי בעולם, הגחתי בפתח ביתה אשר בעיר פשט. תחושות מעורבות עלו בי אז, הרהורים מסובכים, עמוקים, תפלים, ספחי נפש. על כל זאת, אשוב ואספר בבוא העת.